שלום, היי, מה שלומכם? אני מתחילה לייב עכשיו, והנושא של הלייב זה איך אנחנו לוקחים סיפורים ויוצרים ממנו הפעלה שמפעילה את הילדים. חשבתי על הלייב הזה כי קיבלתי אתמול שאלה ממישהי שאמרה שהיא יותר אוהבת סיפורים שמפעילים את הילדים, לא שהיא עצמה מספרת, אלא יותר להפעיל את הילדים. אז הלייב הזה הולך לדבר קצת על איך אנחנו מפעילים את הילדים. שלום למי שיצטרף. לי קוראים רויטל רפאלי, למי שלא מכיר אותי. אני מעבירה תיאטרוני סיפור לילדים בגיל הרך, כבר מאז שנת 2003. יש לי עסק עם מדריכים וזכיינים, ואני מעבירה תוכנית ליווי הכשרה למי שרוצה, למי שיש לו גם חיבור לילדים וגם הוא יצירתי והיה רוצה לחבר את הדבר הזה לאיזשהו עסק קונקרטי שהוא יכול להתפרנס מהיצירתיות שלו. אז אני עושה קורס ליווי בנושא הזה. ואני מעבירה הרצאה להורים על איך להכיר את הילד שלך טוב יותר באמצעות ספרות ילדים. על כל הדברים האלה אני כותבת ואני ממליצה לכם להיכנס לאתר שלי ועל כל דבר כזה יש הסברים. אבל עכשיו אני רוצה רגע לדבר על השאלה ששאלו אותי. איך אני לוקחת, איזה סיפורים לקחת שיפעילו ילדים? מי ששאלה אותי שאלה אם יש סיפורים שהם ממש בסיפור עצמו יש הפעלות לילדים כאילו. זאת אומרת הסיפור נורא מזמין הפעלה לילדים. אז אני רוצה לדבר על הפעלה לילדים. מכמה רבדים. גם אני, ממש ההגדרה של התיאטרוני סיפור שלי, זה תיאטרוני סיפור אינטראקטיביים לילדים. חוויות תיאטרון אינטראקטיביות לילדים. זה ההגדרה של מה שאני עושה, כי גם אני מאוד מאמינה בלהפעיל את הילדים. בטח בגיל הרך, כשאני מאמינה שקצת קשה להם לשבת ורק לשמוע ולהקשיב לסיפור. אני חושבת שהם הרבה יותר מרגישים נהנים כשיש להם חוויה, כשהם מופעלים, כשהם מעורבים. אז איך בעצם אנחנו מערבים אותם? אני בגדול מאמינה שכמעט אפשר לקחת כל סיפור שאתה כיוצר תוכן אוהב, כל סיפור שאתה חושב שהוא ספר ילדים איכותי, ואפשר לעשות ממנו הפעלה. איך עושים ממנו הפעלה? אז הדבר הכי חשוב שצריך לזכור, שכשאני אומרת הפעלה, אז הדבר האחרון זה כל איזה אביזרים להשתמש שיפעילו ילדים, איזה תלבושות, כאילו החלק הטכני זה הסוף. ההתחלה זה איך אני יוצרת את הילדים, יוצרת אצל הילדים מחשבה, עניין, אתגר, משהו שהם צריכים עכשיו, מה זה הפעלה? להפעיל את המוח. להפעיל את המוח כדי לחשוב מה עושים עכשיו. זה הדבר הכי חשוב. זאת אומרת, זה הבסיס כשאנחנו מחפשים הפעלה, אנחנו רוצים קודם כל לראות מה אני עכשיו אשאל, אגיד או יעשה או יציג לילדים, שייצור אצל הילדים איזושהי מחשבה, איזשהו רצון לחפש תשובה מסוימת, אוקיי? זה הדבר הראשון. עכשיו אני רוצה להרחיב את מושג ההפעלה, אני רשמתי לעצמי כדי שאני אדע. יש את החלק שהמון המון המון עושים את זה. אני למשל עושה את זה פחות, אבל זה נהדר. אני גם לפעמים עושה את זה. שזה לספר סיפור ולתת לילדים בעצם לגלם את הדמויות בסיפור. אוקיי? זאת אפשרות אחת. שהם בעצם עושים את הדמויות או משחקים את הדמויות. זו אפשרות אחת. אפשרות אחרת זה לתת להם להרגיש או לחוות את מה שהגיבור של הסיפור חווה. למשל, אני עושה את זה בזחל הרעב. אני בעצם אומרת להם, בואו נהיה אנחנו הזחל הרעב, ובואו אנחנו נזלול ונזחול דרך, ובואו אנחנו נישן שבועיים ויותר. מה זה אומר נישן שבועיים ויותר? כלומר, אני מנסה לתת להם את התחושה של מה שעובר הגיבור. אני עושה את זה המון. משחק. אני המון מפעילה ילדים עם משחק. וכשאני אומרת משחק, אני לא מתכוונת עכשיו לתיאטרון, שזה ברור שאני משתמשת, אני מתכוונת ממש משחקים, מחבואים, תופסת, חפש את המטמון. עכשיו, זה לא שאני מפעילה כמו מדריכה בצופים. לא.
אבל אם למשל, אני יכולה למשל לקחת את אחד האביזרים שאני צריכה, ולהחביא אותו בגן, וצריך רגע לחפש אותו, כי בלי זה אי אפשר להמשיך את הסיפור. עכשיו, כשאני מכניסה דברים כאלה, ילדים, אני מחפשת דברים שילדים באופן טבעי מתחברים אליהם. אז אם ילדים אוהבים משחקים, אני אחפש משחקים. אני אחפש כל דבר שאני יודעת שיהיה להם כיף, יהיה להם מדליק לעשות את זה, יהיה להם כיף לחפש את זה. תמיד אני חושבת מה יהיה להם כיף, מעניין ונחמד. אז תחשבו גם על משחקי ילדים. היי דנה! הדבר הבא, אני הרבה... היי מייגן! חמודה! אני הרבה משתמשת בתנועה עם מוזיקה. מה זה אומר? זה שהרבה פעמים אני אכניס איזשהו משהו מוזיקלי. אני אתן לכם דוגמה. למשל, יש לי תיאטרון סיפור נסיך צפרדע, ויש שם החלק עם הנסיכה שמשחקת בכדור. אז אני עושה פעילות עם כדורים לילדים, לא משנה שאת כל הכדורים, איך שהם מקבלים, הכל בצורה הכי תיאטרלית, זה לא משהו טכני. הכל מועבר בצורה תיאטרלית, אבל חלק מהפעילות עם הכדור זה שאני משמיעה יצירה מוזיקלית ואני עושה תנועות והילדים צריכים לעשות אחריי את התנועות. עכשיו גם בתנועות אני אכניס משחק ותיאטרון, אבל יש כאן איזשהו משהו, פעילות שהיא לא קשורה לסיפור, אבל ככה אני מפעילה את הילדים עם תנועה ותיאטרון. הרבה פעמים ככה אני אעשה דקלומים, כלומר אני אקח דקלום ואני אצמיד לו תנועות. עוד דבר שאני מאוד אוהבת להפעיל את הילדים, זה לבנות יחד את האביזרים. זאת אומרת, אני משתמשת בזה הרבה. יש לי אביזרים כדי להמחיש משהו, אבל אוי, הם התפרקו, או אוי, אני לא יודעת איך להשתמש בהם, אז אנחנו ביחד בונים. למשל, אני עושה את זה בדירה להשכיר, אוקיי? אני אומרת להם, רוצים לראות מגדל בין 5 קומות? יאללה, בואו תסתכלו. אוי, הבניין התפרק, צריך לבנות אותו, אוקיי? אז הילדים עוזרים לי לבנות אותו. ועוד דבר שאני משתמשת בו זה אתגר. אתגר זה שוב, זה מתחבר להתחלה. אתגר זה אומר לשאול שאלה שמאתגרת את הילדים, אבל היא גם מדויקת לילדים. זאת אומרת שאני לא אשאל ילדים בני 5 איזה צבע זה, כי זה שאלה שאני יכולה לשאול בני 2, אבל אני אשאל אותם איזושהי שאלה שתגרום להם רגע לחשוב ושיהיה להם אתגר. לא קשה מדי שהם יתעייפו ואז יפריעו, כי יהיה להם קשה מדי, ולא נמוך מדי, שאז הם יגידו, טוב, היא לא מבינה, היא חושבת שאנחנו תינוקות, ואז הם יפסלו אותי. אבל האתגר, כל הזמן לאתגר, לחשוב מה יעניין אותם, מה ירתק אותם, מה יגרום להם לחשוב. עוד דבר, זה לתת להם תפקיד, אבל לא תפקיד כמו שעכשיו כולם המלך, או שעכשיו יהיו, זאת אומרת, לתת להם תפקידים שהם יגלמו את הדמויות, אלא לתת להם כמו מקהלה להזהיר את הגיבור. למשל, אם אני מספרת להם את חנלה ושמלת השבת, אז הרבה פעמים אני מבקשת מהם שהם יזהירו את חנלה שלא תלכלך את השמלה. ואני ממש מתאמנת אותם. אז בואו נגיד ביחד, חנלה תיזהרי, אל תלכלכי את השמלה. אז אני אומרת להם, בואו נגיד ביחד, חנלה לא. אנחנו מתאמנים כמה פעמים, ואז הם אומרים, חנלה לא. אז זאת אומרת, איך אני מפעילה? יחד הם כקבוצה צריכים להזהיר אותי. וזה תמיד יהיה עם משחק. הם צריכים לנחש מתי הם צריכים. מתי הרגע שהם צריכים. אז אני נתתי לכם כמה דוגמאות לדרכים שאני מפעילה ילדים. אמרנו, אחד השתתפות בהצגה, 2 משחקים, 3 הפעלה תנועתית עם מוזיקה או הפעלה תנועתית בלי מוזיקה, 4 לבנות ביחד את האביזרים, 5 לתת להם תפקיד כמקהלה, ביחד לעשות משהו. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על סיפורים שמפעילים. מה זה אומר סיפורים שמפעילים? יש סיפורים שכל הסיפור זה כאילו נבנה בשביל הפעלה. עולה לי בראש שאופק הוא קטר, ספר נפלא שכתבה מירי קסניר. על ילד שמדמיין רכבת וכל המשפחה מצטרפת. אבל אני רוצה לספר לכם שגם סיפורים שכביכול הם בכלל לא הפעלתיים, גם ספר שירים יכול להיות סיפור עם מלא מלא הפעלות. כי אם אני לוקחת את כל הרבדים, ואם אני לוקחת גם מוזיקה, גם יצירה, גם תנועה, גם משחקים, אז הכל יכול להפעיל ילדים, גם אם זה ספר שירים.
לי יש ספר שירים, בוא אליי פרפר נחמד, אני מספרת אותו לקראת האביב, וזה נהדר. אני כל שיר, אני עושה איזושהי הפעלה איתו, וזה מקסים, ובסוף, ואני גם מאגדת את הכל לסיפור אחד. אז בואו להפך, תיפתחו לרעיונות, אל תחפשו, אל תגידו, אני צריכה למצוא את הסיפור שיש בו הפעלה. כי לא תמיד זה ככה. תחפשו סיפור שאתם מתחברים אליו, או סיפור שמתאים לנושא. מה יכול להתאים עכשיו? עכשיו אנחנו לקראת הקיץ, גמרנו את שבועות. סיפורים על ים, על טיולים, על הקיץ, ספרי שירה, הכל יכול ללכת. אני רוצה גם להזמין אתכם לעשות משהו. יש לי קבוצה שנקראת הכל על עסק של תיאטרוני סיפור. מי שבקבוצה, נתתי היום אתגר, אבל זה אתגר קבוצתי. למה זה אתגר קבוצתי? כי יצירתיות היא לא יש מאין. צריך הרבה פעמים לחשוב ביחד, לעשות יחד עם עוד אנשים, ואז משהו נפתח ומתחילים לזרום הרבה רעיונות. אז לקחתי את הספר הזה, אני יודעת שזה אצלכם הפוך, זה נקרא קטנטנה בגינה, ספר נחמד עם שירים שכתבה גלית רעבד, ולקחתי את הסיפור חול. למה? כי זה סיפור, כי זה שיר הכי קטן, זה שיר, זה לא סיפור. ממש פשוט, נעים לי לזחול אל הים הכחול, טעים לאכול, תפוח עם חול. זה הכל. עכשיו, אני מבטיחה לכם שאם אתם תגיבו, אני נתתי רעיונות מה אפשר לעשות עם הדקלום הקטן הזה. אבל אני אומרת לכם שאם כל אחד מכם סתם יזרוק רעיון, אתם תראו כמה רעיונות יצוצו משיר אחד, ארבע שורות. וזו העבודה שאני חושבת שאנחנו צריכים לעשות גם בקבוצה הזאת. זאת אומרת, טיפה לפתוח את הצ'קרה היצירתית ולהוסיף רעיונות ולהוסיף דברים. ושכל אחד יגיד מה הוא היה עושה עם זה. נגיד היו אומרים לכם, חובה לכם לעשות מהשיר הזה פעילות. איזה פעילויות אתם עושים? תחשבו, חמישה דברים שהייתם עושים. ואתם תראו כמה רעיונות. עכשיו, כשיש לכם שיר כזה, עם רעיונות מקסימים לעשות עם ילדים, אז יש לכם פתיח, יש לכם דרך להתחיל פעילות. כי ככה אני מתחילה פעילויות, אני לוקחת איזשהו שיר ומתחילה לעבוד איתו עם הילדים. או דקלום, או יצירה מוזיקלית, או משהו. אז בלייב הזה קצת דיברתי על איך אנחנו מפעילים ילדים בזמן תיאטרון סיפור או יצירה או הצגה או תוכן שמועבר לילדים. הזמנתי אתכם להיכנס לקבוצה, הכל על עסק של תיאטרון סיפור, להגיב על הפוסט שכתבתי ולתת עוד רעיונות. אני לא יכולה להתאפק, קיבלתי היום בדואר שלושה ספרים ממישהו מקסים שאולי הוא צופה בי, אולי הוא לא. קוראים לו נתי בית, או כן, נתי בית. וזה ספר מקסים, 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 עם איורים מהממים, ענק בישל מרק, וממש כבר עלו לי רעיונות מה אני יכולה לעשות עם זה, נראה אם הוא יסכים. יש לו עוד ספר, לאן כנרת ממהרת, שזה גם סיפור מקסים, על כל המחזוריות הזאת של גשם, ו... אולי זה אתם מכירים, אני זיהיתי את זה, אני ראיתי את זה בחנויות ספרים. אבא, אמא, קרוסלה. סיפור מקסים שיכול להתאים למשל ליום המשפחה. זה לא סיפור, זה שירים. אבל השירים מאוגדים יחד לאיזשהו רעיון אחד כללי. אז נתי, תודה רבה על הספרים האלה. הם פשוט מקסימים, היורים מקסימים. החריזה קולחת, אני כל כך אוהבת חריזה שהיא קולחת כי זה כיף. הילדים כבר בקריאה ראשונה יכולים להשלים את המילים. זהו, יש כל כך הרבה ספרים נפלאים שאפשר לעשות מהם תיאטרוני סיפור לילדים או הצגות או יצירות לילדים. תפתחו את הראש, תזרקו רעיונות, אני נורא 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 אשמח לקרוא את הרעיונות שלכם. אני מזמינה אתכם להירשם, אני אצרף לינק עם שלושה סרטונים חינם שמלמדים אתכם איך לקחת את היצירתיות שלכם ואת החיבור שיש לכם עם ילדים, ולייצר מזה תוכן איכותי לילדים שאפשר להתפרנס ממנו. אני הולכת לצרף את הלינק, תירשמו, תקבלו ממני מיילים, תקבלו פוסטים, ואני מקווה שזה עזר לכם, אני מקווה שלך זה עזר, מי שדיברה איתי אתמול, במסינג'ר, ושיהיה לכם אחלה יום, וזהו, להתראות, ביי!